תדעת משהו? לי חורה לי באופן אישי, כשאני רואה חבר כנסת יהודי, שם עופר כסיף, שיום אחרי מגיע לתל אביב, מרים את דגל פלסטין, כן. מטריס, מציס, משווה בין המחבלים שנהרגו בג'נין, שככל הנראה, אם לא היינו מבצעים את הפעולה הזאת, זה היה בסופו של דבר מגיע לישראלים, יהודים וערבים כאחד, כן. ומשווה אותם, המחבלים עשו בירושלים. זה בושה וחרפה, אין לך טיפת כבוד, אתה באמת מקומך לא בחבר כנסת. באמת, יש לי כל כך הרבה מילים קשות לדבר על עופר כסיף, אבל לחסוך את זה, אבל זה בושה וחרפה.